תלמידי כיתה ז' שלומדים בישיבת בני עקיבא קריית הרצוג בני ברק, רצו להקריב קורבנות בבית המקדש. ולכן בנו בית מקדש מוקטן כדי שרב הכותל ייתן את הסכמתו לפני שנשקיע במידות המדויקות. לכן בנינו את פרטי המשכן על פי היחס הנוח להכנה, ואלו התוצאות. בנינו את החושן מקרטון, והגודל זה זרת, שזה 25 סנטימטרים, והיחס זה 1:1, ולמדנו קצת. אז זה המזבח הנחושת. מטרתו בבית המקדש ובמשכן הוא להקריב קורבנות על המזבח. האורך שלו זה 2 מטר ו-25 סנטימטר. גובה שלו זה 55 סנטימטר, והרוחב שלו זה 25 סנטימטר. והקנה מידה שבחרתי זה 10:1, ש10 סנטימטר במזבח אמיתי יהיה 1 סנטימטר פה. הכבש, כמו הרמפה, האורך שלו 1.98 מטר, הגובה הסופי שלו זה 55, והזווית הזאת זה 77 מעלות. שלום, אני עשיתי את הפרויקט שלי במתמטיקה על שולחן לחם הפנים. רש"י מפרש על השם לחם הפנים למה נקרא כך. הוא אומר שאם היית מסתכל על הלחם, הוא היה נראה לך כמו פנים. לא משנה מאיזה מקום היית מסתכל. בדיוק כמו העיניים של המונה ליזה. שמוצאו בבית המקדש היה להחזיק את לחם הפנים שנאפה שם. מידותיו היו אורכו 200, רוחבו 100 וגובהו 1.5 מטר. מידותיו העשרוניות הן 1 מטר אורכו ורוחבו 0.5 מטר וגובהו 0.75 מטר. מידותיו ביחס שעל פיו בניתי את הכלי הם 1:2. זאת אומרת, אורכו 0.5 מטר, רוחבו 25 סם וגובהו 37.5 סם. הקושי שלי עברי, הלל ומנו בנו את לוחות הברית. המידות האמיתיות הם 48 סנטימטר בגובה, 48 סנטימטר ברוחב ו-23 סנטימטר בעובי. היחס הוא 2:1, זה אומר שאלה חצי מהגודל, שזה אומר שאלה 23 על 23, 23 גובה, 23 רוחב ו11.5 עובי. שלום, אני יוסי אזולאי, בניתי את ארון הברית עם זכריה מרפל, בבני אהרון מדבר בפרשת תרומה, בחומש שמות, פרק כ"ה פסוק י'. אהרון בנוי מ3 ארונות. תיבה פנימית עשויה מזהב, תיבה אמצעית עשויה מעץ ותיבה חיצונית עשויה מזהב. בשני הצדדים היה את בדי אהרון, שבעזרתם הנביאים ממשפחת קהת יכלו להחזיק אותם. מיקומו של אהרון היה בקודש הקודשים. מטרתו הייתה לסדר את לוחות אבנים, ספר תורה שכתב משה רבנו, והמן שירד מהשמיים. מידותיו היה אורכו 1.5 מטר, רוחבו 1.5 מטר וגובהו 1.5 מטר, מתורגל לסנטימטרים זה אורכו 120 סנטימטרים, רוחבו 72 וגובהו 72.
היחס שבחרתי זה 40 ל-24. טוב, אז מה עשינו? עשינו הפרוכת. הפרוכת בקיצר היה מפמרקה, גבוהה היא 40 קיבץ, ואורכה 20 קיבץ. הפכנו את זה לסנטימטר. אז אנחנו הכנו את כיור הנחושת. צריך לטפל הרבה בנחושת, וזה היה כלי מאוד חשוב במשכן ובמקדש. אז אנחנו בעצם בנינו את מזבח הזהב, הוא היה כלי מאוד חשוב במשכן וגם בבית המקדש לאחר מכן. בעצם הוא שימש להכתיר כתובות להשם, ואנחנו בנינו אותו. המידות שלה היו אמה אורך, אמה רוחב ושתי אמות גובה. ואנחנו עשינו אותו בקנה מידה של כל אמה שווה 30 סנטימטר. לכן האורך 30 סנטימטר, הרוחב 30 סנטימטר, וגם הגובה 60 סנטימטר, כי כפול 2. וגם עשינו זר זהב סביב, כן? המידות מדויקות כמובן. כמובן יש פה גם את הטבעות זהב והמוטות שהחזיק אותו לנסיעה במסעות. הימים הם ימי פסח. כולנו כמהים לעלות לרגל להקריב קורבנות, להתפלל לשלום חיילינו ולהשבת החטופים בעזה, ולזכות לגאולה וביאת משיח בקרוב ממש. ואף על פי שיתממן העין כל זה אחר